היי רוזנה, זה יוסי, חומץ של ילד, בחור עצמאי, עושה הכל לבד. את מאמינה באהבה? כן. כן? כן. קדחת, אתה מאמין באהבה? אני מאמין באהבה. אתה מאמין. טוב, שיהיה לכם לבריאות, יבוסם לכם. בעזרת השם והיה שידור. השאלה היחידה, אם אתם יודעים לוותר. זוגיות לא רק אצל אנשים נכים. את לא ותרנית? אוי ואבוי לי, אוי ואבוי לי. מה, אתה תוותר לה? לא. תסתכל לה על הפנים וזה שווה, תוותר. אני אבדל לה, מדי שדייך. זה לא תחשוב שחברה אחרי פעם, פעמיים, שלוש, אתה נכנסת למיטה. לא נוגע בה כי אני מעורבת פה. אתה לא נוגע בבחורה עד שזה לא בא ממנה, שיהיה לך ברור. באו. ברור. זה רק אחרי חתונה. זה היה טוב, אז צריך להתחתן מהר. את מתוקה. יש לך שיניים, פנינה, עיניים יפהפיות. מה חסר לך? הייתה לך אהבה? כן. בכל זאת זה נגמר, אולי אין אהבה בעולם? שזה נגמר, התאכזבתי. ואמרתי לעצמי... את מדברת על בחורים בריאים? כן. אמרתי לעצמי, אני בחיים. בחיים לא אתאר. היה לי חבר לפני שנה. ראיתי אותו כאבא של הילדים שלי. רציתי להתחתן. ואז הוא בגד בי. ושהיא פיתתה אותו, הוא שכב איתה. שישכב איתה. אתה אהבת אותו? אולי צריכה לסלוח לו. אז סלחתי לו. אבל הוא אמר לי, אני צריך זמן. ועד עכשיו את חושבת עליו? לא. מחר לא תהיה איתו ותחשבי על ההוא. שיקח את זה בחשבון. אבל לא יכול להיות מקרה שאת תהיה איתו במיטה ופתאום תצגי משה, נעליים. לפי מה שאת אמרת עכשיו, זה מה שהולך לקרות, ואת זה הוא לא יסכים. אין מה לעשות. לא כברון. הבנת? תן לה זמן. כל המת זה עולם, אני אתן לך. כל המת זה עולם. הוא יחכה לרגע שזה ייגמר אצלך. יש לי שאלה. נו. מי אם זה לא ייגמר? אז לא ייגמר. אז אוהבי אותי בסוף. אוהבי אותי בסוף. אני צריכה קצת זמן.